אני אסף דגן. ומי את? מי את? ואני מקבל את הצ'אלנג' של אתי יעקובוביץ' ואני מאתגר את תוזה אברהמי, לידור לוי ומעיין קוטון. קבלו. תחזיקי את זה. תסתכלי מה אבא עושה. תסתכלי, עכשיו אני הולך לשפוך את זה על הראש. מוכנה? עכשיו נעמי. עכשיו גם את. רוצה? אני עוזר לך? את עושה? על הראש. את רוצה על אבא? בואי. תפחי על אבא. עכשיו עלייך נגמר כל המים מתוקה. הנה, נשאר פה קצת. רוצה? והנה, על נעמי.